ואם כבר לאכול, אז משהו כבד. קובי רובין, המונה התואם, הגיע לחולון, ולא סתם חולון, לקח בשר, דחף אותו לתנור, אישן אותו למוות, סתם. ויצא טעים, אבל כבד. קובי, מה העניינים? קודם כל, בוקר טוב לכולם, שיהיה צהריים טובים לכולם בהמשך, כי המקום שאני הולך לדבר עליו קוראים לו מר חשבן, שם מיוחד, במקום עצמו עובד הבעלים שקוראים לו שמוליק, ויש לו את המקום המקסים שלו, הייתה לו הקצבייה שלו, והוא ממשיך את המקום והוא מכין את הבשרים שלו ומעשנת. הגעתי למקום כי באתי לרענן רישיון, לא משנה, ואני מסתכל, אני רואה מעשנת מבחוץ בצבע אדום, אמרתי, אוקיי, מעשנים פה בשר, בוא נראה כמה זה עולה. וכשנכנסתי, התפלאתי לראות שהמחיר לפיתה של קבבים היא רק 35 שקלים. עכשיו, הקטע היפה פה, אתם יכולים לראות בתמונות, אכן תמונות קשות, כמו שאומרים, לטובה, זה שהוא מעשן שם אוסובוקו, והוא מעשן פיקניה, והוא מעשן בריסקט, אבל את הקבבים שהוא מכין על הפלנצ' על היד, הוא מכניס אותם לתוך המעשנת, ואתם מקבלים קבבים מאושנים בתוך פיתה. עכשיו, לקראת סוף הפיתה, אחרי שהוא שם פה את הקבבי, הוא אמר לי, שמע, הפיתה נראית לי טיפה רק ריקה. אנחנו עדיין ב-35 שקלים, וזה לא מחירים של בשר מאושן בכלל. הוא שם לי למעלה חתיכה של אוסובוקו, וחתיכה של בריסקט, ושומן, ופיתה מפנקת. אפשר להגיד שזו הפיתה הראשונה שממש שלקתי אותה. הקבבים מעולים, לא מלוכים, מאושנים, הם כן מקבלים את ההשפעה של האישון, וזו מנה נהדרת, רק 35 שקלים. שמתי טיפה בצל למעלה רק בשביל היופי, אבל בתכלס, בפיתה הזאת, לא היה, לא סלט, לא חריף, כלום, חוץ מבשר לא היה בכלום. תגיעו למקום המקסים הזה, מר חשבן, ברחוב המשביר 6 בחולון. למראית עין, הם מסתכלים בחוץ, לא רואים שיש שם משהו מיוחד, אבל יש שם מפנים מעשנת שכל היום שם מעדה את הבשר, ואיך אומרים, מוציאה לו את הנשמה כמו שצריך. כן. 35 שקלים לפיתה קבב מאושן, זה יותר מזול. מאוד מאוד טעים, מאוד מפרגן למקום, לכו תהנו ותעבוד לכולם. תודה רבה, קובי. כרגיל, אני חייב לנסוע אחריך, לאן נוסעים בדיוק? תן את הכתובת? המשביר בחולון, כן? המשביר 6 בחולון, באזור תעשייה. מר חשבן, לכו תהנו בתעבוד. יאללה, מעולה, תודה רבה. בשר ב-35 שקלים. טוב.